חשבתם על דירה במיקום מעולה ליד הים, עם מרחבים פתוחים ופינות חמד ירוקות, שמתאימה גם כהשקעה שעתידה לשאת תשואה גבוהה במיוחד? במרכז הארצי לקרקעות, יתרו אותה עבורכם. נתניה, העיר השמינית בגודלה ואחת מערי החוף המתפתחות והיפות של ישראל, באמצע הדרך בין חיפה לתל אביב, משופט בחופי רחצה מדהימים ביופיין. טיילת שאינה נגמרת, טיול בין ארבעים ופעילויות ספורט, מצוקי קורקר פיריים, שמורות טבע נדירות ופרקים ירוקים. כל זאת לצד חיים תוססים שמשלבים איכות חיים בניחוח של חול עם שפע של מסעדות, בתי קפה וקניונים. המרכז הארצי לקרקעות משווק בימים אלו פרויקט נדל"ן ייחודי במקום הטוב והמתפתח ביותר בנתניה. פרויקט ווסט, כ-450 מטר מקו הים, בשכונה נונטף 542 א', שהולכת להיות לדברי ראש עיריית נתניה, הגברת מרים פיירברג, אחת השכונות היפות בעיר, עם שטחים ירוקים, בתי ספר, גני ילדים, מרכזי מסחר ובילוי ונוף, והרבה יוקרה. באזור הפרויקט מתבצעות זה מכבר עבודות הפיתוח במלוא המרץ. הקרבה של הקרקע לערוצי תחבורה מרכזיים. מיקומה במרחק מאות מטרים בודדים מקו החוף. הטופוגרפיה של השטח שמקנה קו נוף נקי במיוחד, ומחירי הנדלן בעיר שעלו בעשור האחרון בלמעלה מ-50%, משלבים הזדמנות נדלנית טובה במיוחד, שלא תחזור. המרכז הארצי לקרקעות הינו גוף יזמי המוביל את שוק הקרקעות הפרטיות, בעלות פרמטרים גבוהים לתשואה, ערב תוכנית או בתוכנית שכבר אושרה לבנייה. את ההצלחה מובילים רפאל אגיב, רואה חשבון ומומחה בשמאות וניהול מקרקעין, שמתמחה למעלה משלושה עשורים בתחום ניתוח ואיתור עסקאות נדלן, שהניבו תשואות גבוהות ביותר. ומנכלית החברה, שירלי ריגר אגיב, בעלת תואר שני MBA במנהל עסקים, שמזהה למעלה מ-17 שנה הזדמנויות נדלן בעיתוי הנכון להשקעה, ושיווקה פרויקטים מהמובילים בענף הנדלן, כמו גינדי תל אביב, השוק הסיטונאי, מגדל הסיטי טאוור רמת גן, מגדלי המרינה בהרצליה, ועוד. לגברת שירלי אגיב, פינה בתוכנית הנדלן המצליחה, סודות הנדלן, בה היא מייעצת ועונה על שאלות המאזינים. אז אם גם אתם רוצים לקחת חלק בהצלחת הנדלן של השנה, ווסט, הסיטי החדש של נתניה, הצטרפו עכשיו להצלחה. כן, עכשיו, כי הזדמנויות לא ממתינות. נתניה ווסט, הזדמנות נדלנית נוספת מבית המרכז הארצי לקרקעות.